האוויר עומד, הימים חמים, הזמנים קשים, אמוני בעולם אבד. אנה אפנה, מי יהיה לי מורה דרך? התפוררות רעיונות, ייאוש גובר, עליית מחירי מאז פלישת הפרושים ביתי אינו מהווה מקלט עבורי. המאמץ הכרוך במפגש חברתי מעיב על הצורך. מקרים דיפלומטיים. האם נגזר עלינו להרוס ולבנות, להרוס ולבנות, להרוס ולחלות עד עולם? העודפות החומרית מייאשת אותי. הידיים המזיעות מדיפות ריחות רחוב. בחוץ מסוכן לאין שיעור, אבל מהי סכנה? מניתי אפוא את עיקרי התרעומת. רוח רעה שורה עליי. על כן, אם מתוך מרד וקריאת תיגר על היש, או אם מתוך צורך ממשי במוצא שלא מוצא, גמלה בליבי ההחלטה להתבודד, ללא תלות וללא מחויבות. מה יותר מענג מלזמר מהבוקר עד הליל? אל המזבעה הגיע מדי כמה ימים אותו חסר בית המאיים לגבוע בצמא. הייתי מוזגת לו מי ברז חמים, אותם היה שואב לגופו. החופש של אותו חסר קול הקסים אותי. הזמן, אי הוודאות, הרעב, הצמא, המצב השרידותי והגולמי של אדם זה, הנראה זקן מכפי גילו. איזהו פלא כשהמרגרינה והביצה עושות מן הקמח רוויחה.